אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא, ספר שופטים, פרק י"ב. אחרי שיפתח ניצח את המלחמה בעמון, ותושבי גלעד שבעבר הירדן המזרחי מינו אותו לשופט, באים בני אפרים שמעבר הירדן המערבי ונלחמים עם יפתח. למה? הם אומרים לו, למה לא קראת גם אותנו שנבוא להילחם עם בני עמון? יפתח בהתחלה מנסה לדבר איתם, וכשזה לא עוזר הוא נלחם איתם ומנצח את המלחמה. יפתח שופט את ישראל 6 שנים. יפתח הוא היה השופט התשיעי של עם ישראל. אחר כך שופט יבצן, יבצן זה בועז, כך אומרים חז"ל, והוא שפט את עם ישראל 7 שנים. הוא היה השופט העשירי של עם ישראל. אחר כך שופט אילון הזבולוני, הוא שופט 10 שנים, הוא היה השופט ה-11 של עם ישראל. אחר כך שופט אבדון בן הלל, הוא שופט את עם ישראל 8 שנים, והוא היה השופט ה-12 של עם ישראל. נראה את הפסוקים בפנים. ויצעק איש אפרים, היינו ויאסף איש אפרים, ויעבור, הם עוברים את הירדן לכיוון צפון לגלעד, ויעבור צפונה. ויאמרו ליפתח, מדוע עברת להילחם בבני עמון, ולנו לא קראת ללכת עמך? למה הלכת להילחם מבני עמון לבד, ולא קראת שגם אנחנו נבוא איתך? ביתך נשרוף עליך, היינו איתך באש. יפתח עונה לבני אפרים 2 תשובות. תשובה ראשונה, ויאמר יפתח עליהם, איש ריב הייתי אני ועמי ובני עמון מאוד. דבר ראשון אומר יפתח, עיקר הבעיה עם בני עמון היה בעבר הירדן המזרחי. אתם גרים בעבר הירדן המערבי, ממילא אתם הייתם פחות בבעיה. זה דבר ראשון. דבר שני, ואזעק אתכם ולא שאתם אותי מידם. כבר הרבה פעמים קראנו לכם לעזרה מתי שבני עמון נלחמו איתנו ולא עזרתם לנו. והראה כי אינך מושיע, ואשימה נפשי בכפי, סיכנתי את עצמי, ואברא אל בני עמון ויתנם אדוני בידי. הלכתי להילחם איתם, סיכנתי את עצמי, והקדוש ברוך הוא עזר לי וניצח ונתן לי לנצח את המלחמה. ולמה עליתם אליי היום הזה להילחם בי? מה אתם רוצים ממני עכשיו? כשראה יפתח שהדברים לא עוזרים, ובכל אופן הם רוצים להילחם איתו, ויקבוץ יפתח את כל אנשי גלעד, וילחם את אפרים. הם הלכו ונלחמו עם שבט אפרים. ויקו אנשי גלעד את אפרים. הם יקו אותם, הם נלחמו והרגו בהם. כי אמרו פליטי אפרים, כלומר הפחותים שבשבט אפרים, הם תמיד זלזלו בתושבי גלעד. ומה הם אמרו? אתם גלעד בתוך אפרים, בתוך מנשה. תושבי גלעד שגרים בעבר הירדן, כך תמיד טענו בני אפרים, הם הפחותים שבשבט אפרים ומנשה, שגרים בארץ ישראל עצמה. ממילא, בני אפרים לא רצו שיפתח, שהוא נמצא מהחלק של עבר הירדן המזרחי, שנמצא בחוץ לארץ, ישפוט ויהיה השופט על עם ישראל, כיוון שתמיד הם זלזלו בקבוצה הזאת שנמצאת, שגרה בעבר הירדן המזרחי. וילכוד גלעד את מעברות הירדן לאפרים, הוא כבש את מעברות הירדן ולא נתן להם לעבור בחזרה לארץ ישראל. והיה כי יאמרו פליטי אפרים, היינו אותם אלה שנשארו מהמלחמה, שעדיין לא יקו אותם, הם רצו לעבור בחזרה, אעבורה, הם רצו לעבור בחזרה, ויאמרו לו אנשי גלעד, האפרתי אתה? הם שאלו אותו, האם אתה מבני אפרים? ויאמר לו, הם רצו להימלט מיושבי גלעד, שכשיושבי גלעד שאלו אותם, האם אתם מבני אפרים? הם אמרו לו. אז לבני גלעד היה סימן,
ויאמרו לו, הם אמרו לאותו אחד שרצה לעבור את הירדן, אמור נא שיבולת. תושבי בני אפרים לא יכלו לבטא את השין, את האות שין בצורה טובה, הם אמרו סין. אז ממילא מתי שאחד שחשדו אותו שהוא מבני אפרים רצה לעבור את הירדן, אמרו לו אנשי גלעד, אמור נא שיבולת, ויאמר סיבולת. הוא אמר את השין, במקום שין הוא אמר סין. ולא יכיל לדבר כן, כלומר הם לא הצליחו לומר את האות שין. וכיוון שזיהו אותו, ויוחזו אותו אנשי גלעד, אחזו אותו וישחטו אל מעברות הירדן. הם הרגו אותו. ויפול בעת ההיא מאפרים 42 אלף. כלומר, מהסיפור הזה, שאנשי אפרים באו להילחם יחד עם יפתח, נהרגו באותה מלחמה 42 אלף מבני אפרים. וישפוט יפתח את ישראל 6 שנים, וימות יפתח הגלעדי, ויקבר בהרי גלעד. עד פה יפתח שפט את עם ישראל, וכמו שדיברנו, יפתח היה השופט התשיעי. וישפוט אחריו את ישראל יבצן מבית לחם. חז"ל אומרים שיבצן הכוונה לבועז, שאנחנו מכירים ויודעים ממגילת רות, שהתחתן בסוף ימיו עם רות המואביה, מהם יצא דוד מלך ישראל, והוא היה השופט העשירי של עם ישראל. והיהי לו 30 בנים, היה לו 30 בנים, ושלושים בנות שילח החוצה, היה לו גם 30 בנות, שאותם הוא חיתן ושלח אותם לחתנים שלו. ושלושים בנות הביא לבניו מן החוץ. 30 כלות הוא הביא לביתו, ששם התגוררו 30 בניו, אז הבנים נשארו אצלו, ואת הבנות שלו הוא שלח החוצה למקום שהחתנים שלו גרו. וישפוט את ישראל 7 שנים. הוא שפט את עם ישראל 7 שנים. וימות יבצן ויקבר בבית לחם. נפטר אחרי ששפט את עם ישראל 7 שנים ונקבר בבית לחם. וישפוט אחריו את ישראל אילון הזבולוני. הזבולוני הכוונה משבט זבולון. הוא היה השופט ה-11 של עם ישראל, וישפוט את ישראל 10 שנים. וימות אילון הזבולוני ויקבר באילון בארץ זבולון. וישפוט אחריו את ישראל עבדון בן הלל, שהוא היה השופט ה-12 של עם ישראל, הפיראטוני, כלומר שהוא בא מהעיר פיראטון. ויהי לו 40 בנים ו-30 בני בנים, ביחד 70, שכל ה-70 היו חשובים מאוד ורוכבים על 70 עירים, שזה היה סמל לחשיבות. וישפוט את ישראל 8 שנים. הלל, עבדון בן הלל, הוא שפט את עם ישראל 8 שנים. וימות עבדון בן הלל הפיראטוני, ויקבר בפיראטון, ונקבר בעיר פיראטון, בארץ אפרים, בהר העמלקי. היינו בהר, שקודם שבני ישראל גרו שם, גרו שם העמלקים. עד כאן פרק י"ב. מה למדנו בפרק י"ב? בפרק י"ב למדנו, שאחרי שיפתח ניצח את המלחמה עם בני עמון, נאספים עליו אנשי אפרים ואומרים לו, למה לא קראת לנו להילחם גם כן יחד עם בני עמון? יפתח מנסה לענות להם, הם לא מקבלים את התשובה והם נלחמים אחד עם השני. יפתח מנצח את המלחמה, ובמלחמה הזאת נהרגו מבני אפרים 42 אלף איש. אחר כך יפתח שופט את ישראל 6 שנים, הוא נפטר ונקבר בהרי הגלעד. אחר כך דיברנו גם על השופט יבצן, שזה בועז. אחר כך דיברנו על השופט אילון הזבולוני, שהוא היה השופט ה-11, אחר כך עבדון בן הלל, שהוא היה השופט ה-12 של עם ישראל, ונקבר בסופו של דבר בפיראטון, בארץ אפרים. עד כאן פרק י"ב.